אחותי אמורה להגיע כל רגע. היי, לא. כאילו, את כבר רגילה לזה. כן. תארי לך את ניקיטה, שהוא בכלל רגיל לזה. אחותי ענבל הגיעה לבקר אותי, וכרגיל, לקחת כמה מתנות. שמת לב שאת תמיד באה בשביל לקבל ממני דברים? מה לעשות? זה תירוץ טוב. זה תירוץ להגיע. סתם, הכל באהבה, לי לא אכפת, אני כמובן מכריחה אותה לקחת ממני דברים. גם מן הסתם את רוצה ממני את הדברים האלה, ואני אומרת, אחותי, אני לא צריכה, אז קחי. בגלל שאני מארחת כל כך טובה, נכון? אמרת אמת. החלטתי שניתן ביחד את זה. או זה תה, אני לא יודעת אם זה קוריאני או יפני. זה תה נדיר מפקעת טארו, מפפויה גינאו החדשה. איך היא מכירה אותי כבר? את הזרים, מזרים, היא לא תנסה איתי. תה היא תנסה איתי. לא, כי אני יודעת שאת אוהבת תה. את הרגע אמרת לי, אני רוצה לשתות מצ'ה, אז את אוהבת תה. מצ'ה למי שלא יודע, זה תה ירוק. יש לנו כאן את זה, זה, קשית, מילקטי. יאללה, פשוט בואי נשים הכל ביחד. אז סוכר? מה זה? אין לי מושג מה זה. אם מסוכר לא בא לי. שימי הכל ביחד. פשוט תשתישנוק, אני אשתה הכל. אני אכיל לך מצ'ה, אל תדאגי. מסוכר. כמה סוכר? אני אוהבת סוכר. יש כאן מישהו שלא אוהב סוכר? אוקיי, אם אתם אוהבים סוכר, תגיבו בתגובות לב סגול. אם אתם לא אוהבים סוכר, תגיבו בתגובות לב כחול. אומייגאד, זה קוביות אלוברה, איזה קול. איזה ריח טעים של קוביות. ריח של סטארבקס. בואי תראי מה פספס פה, בואי תראי. נשים מים חמים, בתקווה שבאמת צריך מים חמים ולא קרים. מערבבות. הקוביות אלוורה לא מתו לנו? אני חושבת שנמסו לנו. נראה לי היינו צריכות... לא, הנה. איפה? הנה. ככה הן היו קטנות? כן, הן היו פיציות. אוקיי, גרל. יצא לך קצת נועה קילה. איפה? איפה? הנה, הם שם. איפה? איפה? טוב, אני חשבתי שזה תה קר. הנה, כן, כן, רשום שזה חם. כן. רשום הוט. זה מנה חמה. רשום הוט? כן. Oh, you're so hot, girl. כמעט כמו. Oh, girl. יאללה, בוא נשתה. בוא נשתה. בוא נשתה. עברית שפה קשה. יאללה, תתמי. סטארבקס. כן? די, טעים. אני תקן. מאחד עד חמש כמה את מדרגת? וואי, מבחינת סטארבקס זה 10, מבחינת תה זה לא תה. אני אשתה ככה. תמיד שחם לי, אני לוקחת. יצא לה גם קוביית אלוורה בפנים. וואי, זה טעים! יש לזה טעם של עוגיית חמאה. וואי, זה ממש כן. הייתי נותנת לזה, וואלה, 5 מתוך 5. זה תה? זה יותר מרגיש לי כמו שוקו כזה. קיצר, יאללה, בא לי כבר לטוס לקוריאה וליפן. תבואי איתי, תקחי אותי, נאכל סושי. אני צריכה כסף קודם, אני צריכה לעבוד. את יודעת מה בא לי לעשות? אני רוקדת הרי, ויש פסטיבלים בחול. בא לי שיש פסטיבלים גם ביפן ובסין. נמצא איזה פסטיבל, נטוס לשם, נאכל מלא סושי ביחד. אני אצא לפסטיבל, תצאי לדברים שלך. באמת שאני יכולה לאכול סושי בוקר, צהריים וערב, ולא יימאס לי על זה. איזה ריקודים את רוקדת? אני רוקדת בצ'אטה, זה ריקוד לטיני זוגי. בואי, תרקדי לנו. לא, זה זוגי. אני יודעת, צחקתי. טוב, בואי תרקדי לבד למרות שזה ריקוד זוגות. רוצה ללמד אותי? אני לא יודעת את הבנות מתחילות ברגל ימין. אני הגבר עכשיו ומיכל היא האישה. 1, 2, 6, 7, טאפ. אולי עכשיו תיאת בייסק. זהו, אני רקדנית בצ'אט החברים. סתם לא. אז עכשיו אנחנו נפתח את המתנה שהבאתי לאינבלוש. מוש מוש. מישהי כאן נדבקה במוש מוש שלי. את רואה את הוולוגים? אני רואה אחרת. גרל. אז מה אני תמיד אומרת? מתי? את אומרת הרבה דברים. משהו שכל יוטיובר אומר. אם הגעתם עד עכשיו, תגידו. סקרנצ'י ברוד. ומה עוד אני אומרת? תעשו לייק. ותפעילו את הפעמון. יפה. תרשמו לערוץ. יפה. יש גם אינסטגרם. בואנה, מי זאת? מורידה את הכובע, את יוטיוברית לתפארת. אני אומרת, פתחי עכשיו ערוץ. תעשי ערוץ על בצ'אטה. יאללה. תלמדי אותנו איך לרקוד. איפה החבילה? וואי. כן, באמת כולה.
אוקיי, יש לנו ספונסר בוולוג הזה. הוולוג הזה בשיתוף פעולה עם אתר שיעין. כל מה שכאן זה לענבל. זה הולך להיות הול של ציוד חזרה לבית ספר, או יותר נכון, אוניברסיטה. זה אוניברסיטה. כן, כי ענבל מתחילה את הלימודים באוקטובר. נכון. את מתחילה ב-22 באוקטובר? בהולדת שלך? כן. נכון. אני זוכרת כשאני למדתי באוניברסיטה, אז התחלנו ללמוד ביום הולדת שלי. ואני כזה מגיעה, וליטרלי אף אחד לא יודע שיש לי יום הולדת. ואני כזה, איזה כיף לחזור ללימודים ביום של היום הולדת שלי. כן. אז למרות שאתם כבר התחלתם ללמוד, בהצלחה אגב לכל מי שהתחיל ללמוד. אגב, מעניין אותי לשמוע לאיזה כיתה עליתם. אני מתה לדעת כזה מה הגילאים של הצופים שלי. כל פעם אני בודקת מדי פעם. ואם אתם באוניברסיטה, אז מה אתם לומדים? כן! אני לומדת פסיכולוגיה, אני כבר מתחילה שנה ג' באוניברסיטת תל אביב. יפה, כמה שנים? 4? זה 3 שנים, אבל אני כן אעריך בסמסטר. אז ענבל בחרה כל מיני דברים ללימודים, היא בחרה גם בגדים שהיא רוצה ללבוש באתי לומר בית ספר, באוניברסיטה. וגם היא בחרה כל מיני ציוד משרדי שהיא רוצה להשתמש בו. זה של ניקיטה, אז כן, יש כאן משהו שהוא לא שלך. אגב, אני אשים לכם קישורים של כל הפריטים שאנחנו הולכות להראות כאן. ניקיטה ממש אוהבת את החולצות האלו. זה אוברסייז, ולקחתי בול במידה שלו. יש לו כזאת בצבע, אני אראה לך, זה היה בהול הקודם. אוי, זה חולצה כמו שאבא. כן, זה 100% כותנה. אז יש לו את החולצה הזאת, שהיא בצבע תכלת, והוא ממש אהב אותה. אז אמרתי, טוב, אני אבחר לו גם כזאת, שבצבע ירוק כחול כזה. הרי העיניים של ניקיטה משנות צבע. פעם כחול, פעם ירוק. אומייגאד, זה בדיוק בצבע. כן. אני אפתיע אותו, אני אביא לו את זה היום. בבגדים נעשה בסוף. קודם נעבור לציוד הלימודי. יואו! יש לי אייפד בשביל הלימודים. אז זה אמור להיות תיק שמתאים גם לאייפד. תקראי את זה כבר. לא אני פותחת מטלות של אנשים אחרים. אור מזויף מן הסתם. אור מזויף. אני גם צמחונית. אני גם נגד אור אמיתי. כן. התיק עצמו מושלם. יש כזה מלא טעים. פה נגיד טל ארנק, פה טל קלמר. יש איזה ריח מסריח. לא נורא. אפשר לחבס את זה? איף, איזה ריח. יש פה עוד כזה, אם רוצים... קור. יש לך גם טעם מאחור. אפשר לעשות פה כסף. אומייגאד. לא טוב שאמרתי, כי עכשיו אנשים ידעו. יש פה גם לבקבוק מים קטן. מגניב. אני שוקלת אם להזמין לעצמי גם כזה. אגב, מזכירה לכם שיש את הקוד קופון שלי, שהוא מקנה לכם 15% הנחה מכל מחיר. הוא משתלם מ-0 עד 500 שקלים. מעבר לזה, לא ממליצה לכם להשתמש בקוד קופון שלי. יש קופונים אחרים יותר טובים. תבחרו מה שהכי משתלם לכם. תשתמשו, אל תשתמשו. אני לא מרוויחה מזה, זה נטו בשבילכם. כאילו, כשעושים שיתוף פעולה, הם פשוט מביאים קוד קופון לקהל. אז חשוב לי באמת להיות סופר כנה איתכם. אני הולכת להזמין כזה לעצמי כי אני חייבת את זה. תראו את זה. בול. את רוצה את זה כרגע? וואי, אולי כן. אני יכולה ללכת. הם גם מביאים כאלה. פה אתם יכולים לרשום נגיד את הנושא של התיקייה, כי יש פה כאילו כמה תיקיות בתוך התיקייה הזאת. כאילו אפשר להכניס, לא להדביק, להכניס, ואז כאילו אפשר גם לשנות. פשוט אני עושה, עושים סדר את הסדרה הזאת. כן. של הוולוגים. והשלב הבא זה ניירת ומסמכים. וואי, זה נגיד אחת הסיבות שבגללה אני משתמשת בדברים כאלה. אני חייבת את זה דחוף, כי אני רוצה לצלם את זה ממש בקרוב. כן. הזמנה הבאה אני מביאה לך כזה. אני מרגישה שגנבתי לך מתנה. יש כמה דברים שאני הזמנתי שהם לא כאילו קונבנציונליים ללימודים, אבל בעיניי ממש כאילו כן. אוקיי. קודם כל, גליל עיסוי. אתם יושבים הרבה מול המסך, ואתם לומדים הרבה, ואתם בפוזיציה הזאת כל הזמן. אני עם כאבי צוואר מטורפים בתקופות מבחנים. באמת. ספוג ממש קשיח כזה? פשוט מתגלגלים על זה, נגיד עם הגב, עם הצוואר. אני שוכבת על זה? כן, וזה ממש משחרר את כל הדפוס של אותה פוזיציה לשבת ככה במשך שעות. זה מטריה, כי אני מתחילה לימודים באוקטובר, ואני ממש אצטרך מטריה, כי אין לי. את יודעת שאומרים שזה לא טוב לפתוח מטריה בתוך הבית? כן. בא לנו לראות איך זה נראה, מה נעשה? וואו, זאת מטריה ענקית, אין ספק שהיא לשני אנשים. והיא נראית ממש האמת איכותית, באמת. גם יחסית לשין וגם יחסית לארץ, היא נראית ממש איכותית. איך סוגרים את זה? כן, היא חזקה. הופה, הצלחתי. Thank you next! דיסקונקי, כי אין לי, וזה דיסקונקי ממש שווה עם מלא נפח, משהו כמו 64. אז זה טים צבעונים, ואני אוהבת לעשות נגיד כותרות ודברים מגניבים, וכאילו לרשום בצורה שהיא יפה, ויש פה מלא צבעים, זה נראה באמת ממש איכותי. בוא ננסה, בוא נראה אם זה באמת איכותי. זה נראה ממש איכותי. לא להגיד איכותי לפני שמנסים, גרו. זה השפיץ שלו, ו...
זה עובד טיל. מזכיר לי את פיילוט. כן, ממש דומה לפיילוט. אמפד לעכבר. האמת שגם הזמנתי עכבר, הם לא הביאו אותו, אז אני קצת מבואסת. את רוצה עכבר? כן. יש מלא בחוץ. אומייגאד, איזה בדיחת אבא. מתאים לאבא שלנו להגיד את זה. אבא יהיה גבע, מה זה גבע? הוא יצחק, כאילו, הוא יראה את הוולוג, הוא יהיה פיט, הוא יהיה על הרצפה, כאילו. בוא נשלח לו את זה. חד משמעית, וואו. זה מצחיק שאת אומרת פן, זה ישר נשמע לי פן של מחזור. שמים עליו את היד בשביל שלא יהיה כאלה מפרקים. כן. ויש לכם גם הדבקה מאחורה, אם אתם רוצים נגיד לקבע את הזה, שזה לא יזוז לכם כל הזמן. אוקיי, תנחשו מה זה, מישהו חושב שהוא יודע מה זה, שיעשה שנייה סטופ לסרטון ויכתוב למטה, ועכשיו אתם תחזרו אלינו. מי זאת? לומדת ממני. אני לא אמרתי לה להגיד את זה. תעשי טם טם טם. טם טם טם. איזה טם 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 עצוב. בונה אחותי, תרתי משמע אחותי. יש לזה שני ראשים, יותר מרקר כזה. והראש השני שהוא יותר טוש. וואו, עובד יפה. עובד ממש טוב. מהמם, מדהים, מרנין חושים. אני הולכת להזמין כזה לעצמי, אני לא אגנוב לך, אל תדאגי. מהמם. שתי תיקיות כאלה שזה מושלם לנושא אחד. אפשר תכלס להגיש עם זה עבודה. זה תיק שאומרים יותר טוב ליהודים. את אוהבת תיקים. אחותי, זה אותו אחד. זה לא אותו אחד. פה יש לי הרבה פחות טעים. אוקיי, הוא נראה שונה, אבל זה אותו צבע. פה יש לי את המקום לשים את העכבר וזה. יש לך פה תא נסתר. עברנו לבגדים. הלוק הראשון! טאן טאן! אנחנו נגיד יכולים ללבוש חצאיות ומכנסונים, וזה לא באמת חצאית, זה בעצם מכנס. זה סקוורטס. כמו שדיברנו זו פעם קודמת. זה איכותי בעינייך? כן, הבד איכותי בעיני. אמא, רגשת? מה, היה לך זרים חשמליים? כן. אני לא רגשתי. כמה את מדרגת את הלוק שבנית? 8.5. אני אדרג את הלוק שלך. 9/10. וואו. כן. כמה אתם הייתם מדרגים את זה? אני מקובלת, שלחו לי הודעה, סתם. זה כולה ניקיטה. אוקיי. וואו. חשוב להדגיש. לבית ספר הם לא יכולים ללכת עם הלוקים שאת לובשת, כי א', כנראה שיש להם תלבושת אחידה, וב', יש כל מיני קוד לבוש שאסור ללבוש גופייה, נראה לי... לאוניברסיטה אפשר, אם אתם באוניברסיטה אז אתם יכולים. הייתי מדרגת אותו, האמת, 7 כזה. באמת? אני באתי לומר 9.5. תודה. כן, יותר אהבתי אותו פשוט. חברות שלי, 10 מתוך 10. No shade, no tea. אנחנו נגיע ל-10 מתוך 10, עוד לא. ואז אנחנו נשיר את השיר שלנו. 10 מתוך 10. החברות שלי הן 10 מתוך 10. מתוך 10. יש להם קולקציה ממש טובה של בגדי ספורט. תקשיבו, אני מרגישה שאני לובשת חמאה. סיוון חופרת על זה בבלוגים שלה, גלו מוד. גלו מוד. אני מרגישה שאני לובשת חמאה. חמאה. באמת, כאילו, הטייץ הזה חמתי. ממליצה לכם לבית ספר, באמת אבל. אם אתם רוצים ללבוש חמאה, בבקשה. נוחות ולא רק נראות, באמת 10 מתוך 10. דוגמנית שלנו! או, גרל! מי שדפק בדלת. אופה, למה זה לא נפתח? הנה. אימאלה, הבלת אותי. ניקיטה חזר מהעבודה החדשה שלו. היי. אני לא אראה לכם את הלוגו של החולצה, אבל כן, עובד בעבודה חדשה, בהצלחה. תודה. בוא נביא לניקיטה את המתנה. האמת? את לא מבינה. מה? אני הוספתי את זה לרשימה ההיא, וזה לא, בסוף לא הגיע. באמת? כן. אז כן. יואו, תודה. בכיף. ואני מכירה אותך. זה מדהים. החולצה באמת אחת הטובות. עוד חולצה שאני הולכת ללבוש מלא. פצצת עולם. החולצה אולי יש לה צבע מהמם, אבל יש לה חיסרון מה זה משמעותי. היא לא סטרצ'ית. הייתי צריכה פשוט... אימאלה, היה לי עכשיו עוד חשמל סטטי. אימאלה, סמה... וואי, אני פחולת לגלבך.
אל תגידי להם. את מלאה בחשמל סטטי. הייתי צריכה לסדר לה את זה. לא מסתדר אם מישהו אחר לא עושה לכם את זה. וואי, אמא לי, אני מפחדת לגעת עכשיו באנשים. מבחינת פרקטיקה, פרקטיות, 4. כי אם נגיד אני נמצאת לבד ואף אחד לא יכול לעזור לי לשים את זה, אז אני לא יכולה להשתמש בזה. נכון. תכלס, הייתי מדרגת אותך מיליארד בגלל איך שאת נראית. לא בגלל הביגוד. החברות שלי, 10 מ-10. אני אומרת די לחיות בסרט, תצאי מפה, כאילו, באמת כאילו, שיואו, מיכל הסנובית כאילו, מיכל הסנובית, תזכרו את השם. אה, אוו, דאם, גרל, זה נגיד מושלם ללימודים. וואי, לחורף. אם אין לכם נגיד סמל בית ספר או משהו. אגב, באוניברסיטה, באופן כללי בבית ספר, רצוי שתביאו איתכם איזשהו פליז או סוואטשרט, כי אנשים שמים מזגן על שיא הקור. וואו. אז במקום כאילו להתחיל לריב עם אנשים, יאללה תביאו פשוט שיהיה לכם סוואטשרט וסגרתם לעצמכם פינה. יש כאן עוד לוקים שהיא לא רוצה ללבוש אותם ללימודים, היא סתם רוצה כזה ללבוש אותם ליציאות שלה. דאם במם, אומייגאד. אישית זה לא הסטייל שלי, אבל עלייך זה נראה פצצה. אני מדרגת את זה 11 מתוך 10. אז אני הייתי שמה את זה 7, כי זה לא משהו שאני אלבש נגיד מיוזמתי. אחותי, סיסטר. זאת אחותי, אני מבקשת. אני משוויצה בך. תשמעי, הכל נראה עלייך טוב, אני כבר לא יודעת איך לדרג דברים. באמת שזה 10 מתוך 10, אבל מה שכן, פה למעלה זה קצת לא מחזיק. אז רק בגלל זה אני אגיד 9. אימאלה! גם יש לי מתחת מכנסון שגם הזמנתי, והוא הגיע מכמה צבעים. בשחור, 4. זה ממש שימושי. קצת מוזר באזור הזה, אז הייתי אומרת כזה 8. וואי, איזה בלגן עשינו כאן? היה כאן מקודם מסודר, כבר לא. נראה אש על הגולש. תרקדי ככה בבצ'אטה. כן, כן, זה טופ מושלם, הוא ממש נוח. מרמי ידיים, כושר. הייתי מדרגת את זה... 9. 9. הזמנתי בגד ים, זה הפרינט שלו, זה התחתון, זה עליוניות כאלה שקושרים כזה לבגד ים. ויש לכם גם בשחור, זה מגיע גם בשחור וגם בלבן. וואו, זה נראה אש. שנדבר על זה? כן, אז נגיד על הדוגמנית זה היה נראה נדיר, באמת. כאילו מצד אחד חונק אותי, ומצד שני כאילו ענק עליי. היא גם לא הרגישה בנוח להראות את זה למצלמה, מרוב שלא אהבנו את השמלה. לא אהבנו את זה. זה מה שמעצבן, שהרבה פעמים זה נראה טוב על הדוגמנית, ואז רואים את זה במציאות, ווואלה זה מבאס. מבאס. מבינה? אז בזמן שמיכל בשירותים, אני בינתיים אראה לכם את החולצה המהממת הזאת. שהיא ממש ממש יפה. היא מאוד נוחה, הבד ממש נעים כזה. מאחור זה נראה ככה. וגם משהו שלא הראיתי לכם, בגד ים. נפתח את זה ביחד. נגיע עם חזייה כזאתי. האמת היא, הצבע הזה קצת מתאים לצבע הזה. עם תחתון כזה. זה מגיע גם עם חצאית ממש חמודה. שהיא מגיעה בדיוק באותו הדפס שלה, בגד ים. אומייגאד, הלשון שלי ממש כחולה. אוי, מזעזע. רציתי לנסות את ה-Wareheads הזה, חטיף שמסתבר שהוא צובע את הלשון בכחול. הכחול בטעם מוכמניות. זה סופר טעים, אבל זה צבע לי ממש את הלשון. תקשיבו, ענבל שתתה כל כך הרבה מצ'ה, היא מכינה לעצמה עוד כוס. אז חשבנו למה לא לנסות גם את העוגיית מצ'ה הזאת. נראה לי יפני. כאילו ענבל היום גם בא לעשות איתי טעימות ממתקים. אוי, התפורר לנו. בפנים אני רואה שיש מצ'ה. וזה נראה כמו קרקר כזה. מבחן הטעימה. טעים? כן. כאילו לא מרגישים את המצ'ה. עכשיו אני אשתה מצ'ה. מרגישים את המצ'ה בטירוף, מה יש לך? טעים מאוד. וואו. 10 מ... וואי, העוגיה הרבה יותר טעימה מהמצ'ה. החברות שלי הן 10 מתוך 10. יש איזה טעם של עוגיית חמה. זה נראה לי חמה עם מצ'ה אולי. בא לי עוד כזה, איפה אני קונה? מפה, אז סתם, לא יודע. מיפן. אגב, תסתכלו איזה מגניב. הגומי הזה הוא אשכרה נראה כמו שיניים. מה שכן, הטעם שלו מזעזע. זה בטעם של פטל, תפוח ותות שדה, אבל זה לא טעים בכלל. יש כאן גם מברשות שיניים. אני מצחצחת שיניים. בוא נשים את זה, בוא נראה איך זה נראה עליי. אוה גוד. איך יפה לה? מקסים. אומייגאד, מושלם. מרנין חושים. וואו. התבל חוזרת הביתה. בסה. אבל קבענו לנו עוד דייט שהוא לא קשור לשיעין. לשם שינוי, סתם. זה דברים מגניבים ביחד. כן. נאכל סושי. אני עכשיו הולכת לאכול סושי. אני גם רוצה. לא. וואי, האמת שהקדמנו. עכשיו 6:47. אני אגיד לך ביי, תודה רבה על הטרמפ.
וזהו, את חוזרת הביתה. סרוויש בייבוי, חיבוק אמיתי. כן, חיבוק אמיתי, כאילו הקודם היה מזויף. טוב, לא, הקודם היה כזה. תרוש, ביי ביי. אני כבר הגעתי, כמו שאתם רואים אני לבד. זה אמור להתחיל ב-7, ועכשיו השעה כבר 7:06 דקות. זה למה לפעמים אני שונאת להקדים, כי אז לפעמים אנשים מאחרים לך. אבל עדיין אני מעדיפה להקדים, שאני יודע שאני בראש שקט, וואלה הגעתי בזמן. מזל טוב לילדת היום הולדת שלנו, רמי! איזה יפה, מי עשה לך את הזר? וואי, מהמם. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לרמי. מה שהם לא יודעים, שכל זה תרמית כדי לקבל קינוח חינם. אז כולם הגיעו, ייי! אני לא לבד יותר. קינוח חינם, פחות. רגע, בת כמה? בת 26. וואי, קטנה? בת כמה אני? 16. נכון. די, קטנטונת שלנו. האוכל הגיע. אני כמובן שהזמנתי סושי. זה נראה כמו נקניק, אבל זה סלק צ'יפס. טוב, אני מנסה את הצ'יפ סלק הזה שמעל הסושי. לא אהבתי. יש איזה טעם של צ'יפס רגיל. מצוין, אהבתי אותו מאוד. ראית את זה? היום יום הולדת, היום יום הולדת לרמי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לרמי. מזל טוב. כולם עם הפלאפונים. הזמנו קינוח יום הולדת. יאללה, מאמי, כפר הנשמה. לחיי רמי. מזל טוב. גן עדן בפה. תמונה כולם ביחד. יאללה, יאללה, קדימה. 3, 4, ובומרנג. בומרנג, באמת. סתם, לא באמת. רגע, בואו נסיים את הבלוג. תגידו שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. 3, 4, ו... שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. אימא, לב, זה גרוע יצא לנו. ביי אוש. ביי אוש. הכי קרינג'י.